שלום לגיא שחר. שלום, שלום. אז עכשיו זה רשמי, אפשר למחוק הודעות וואטסאפ לפני שעושים ככה טעויות שאי אפשר להתחרט עליהם אחר כך. לא בדיוק לפני שעושים את הטעות, כי יש 7 דקות למחוק את ההודעה מהרגע ששלחנו אותה. בעצם לפני שנה היה ככה שמועה מאוד חמה באינטרנט שוואטסאפ הולכים להכניס את הפיצ'ר החדש לשירות שלהם בעצם, והפעם זה באמת קורה. מה שזה בעצם יעשה, קודם כל אין את זה עדיין לכולם, זה מחלחל לאט לאט, אני מניח שזה, הם עושים את זה בשביל ככה לראות אם יש איזה שהם באגים או כל דבר, ומה שבעצם יאפשר לכולנו, היום כשאנחנו רוצים למחוק הודעה, מסמנים אותה בלחיצה ארוכה, לוחצים מחק, ותתווסף אפשרות נוספת שבעצם אומרת מחק לכולם, כלומר שגם הצד השני שקיבל את ההודעה, יפסיק לראות אותה, זה רלוונטי גם בין שיחות פרטיות בין אנשים, גם לקבוצות. כן, היום באמת ראיתי את זה בלייב, ממש כתוב אבל שההודעה נמחקה. נכון, כתוב שההודעה נמחקה, עדיין רואים שהייתה שם הודעה, אבל התוכן שלה כבר ריק. פונקציה מאוד חשובה אם אנחנו עושים טעות, אבל שוב, 7 דקות זה הרבה זמן, גם בשביל צילומי מסך. בוא נאמר ככה, זה יכול להישאר. לפחות וירטואלית באיזשהו כן, במצב בשביל. כן, נעלי לך... כולה שיש לי את הדילית הזה, בדקתי עכשיו. יצא לך שעשית פיגוע וואטסאפ? לא, אני גם לא חושב שיש משהו שאני רוצה למחוק. שבת דקות, מתי הוא סופר? מרגע שאני שלחתי את זה, או מרגע שהוא פתח את זה וראה את זה? מה זה משנה? שלחת, נגמר, מקסימום, תגיד סליחה, שלום על ישראל. ויהודה ושומרון שאין קליטה, אז אתה חושב שאתה בדרך, אתה יכול למחוק את זה. תמכור, תמכור, לא, אל תמכור, אל תמכור. 7 דקות. כבר קרו טעויות קריטיות, כן.